בפרק רבי אליעזר דמילה. יש במסכת שבת, בסוף המסכתה, יש שם פרק רבי אליעזר דמילה. ושם יש איזה מחלוקת בין חכמים. בבקשה. לאכול אפשר. אדם לא אוכל עם האוזניים, יאכל עם הפה וישמע באוזניים. ובכן, יש פתגם שאומר, הוא אכל עד שיצא לו מהאוזניים. אם כן, הגמרא אומרת, שם המשנה, כתוב, וביום השמיני ימול בשר עורלת. שואלים החכמים, מה זה? וביום השמיני, ובשמיני, ובשמיני, זה פירוש, ביום השמיני, כשמה צריך וביום. אומרת המשנה, וביום השמיני לרבות כשמילה דוחה שבת. זאת אומרת, אם מילה נפלה בשבת או ביום הכיפורים, אבל פי שאסור, הרי אסור בשבת להוציא דם, זה נקרא נטילת נשמה. בכל זאת, כיוון שזה ברית מילה שנחרטו עליה 13 בריתות, כתוב בעניין מילה, כתוב 13 בריתות. בשבת זה כתוב ברית ביני וברק בריתה. אם כן, המילה שהיא 13 בריתות, ודאי שדוחה שבת, אבל צריך פסוק. וביום השמיני לרבות שבת, מפני שלא כתוב בשמי. חכמים אומרים, מילה דוחה שבת. אבל מכשירי מילה, שזה נקרא מכשירי מצווה, אינם דוחים. מה הפירוש? למשל, אם הסכין, האיזמל של המוהל, התקלקל, שבו פגמים, רבי אליעזר אומר, מותר לתקן אותו. להשחיז אותו, לתקן אותו, להפוך אותו לאיזמל טוב, איזה מלאכה גמורה, זה מכה בפטיש, זה לא משנה כעת איזה מלאכה. למה? כי כתוב, וביום, ביום לרבות שבת, שתוך השבת, וביום וו. למה וו? לרבות מכשירי מילה, שתוך שבת. אבל חכמים אומרים לא. חכמים אומרים לא. שבת דוחה מילה, אבל מכשירים לא. אם אין לו סכין, אז לא, אי אפשר לתקן את הסכין. לא מנה. כי מכשירי מילה אינם דוחים. שואלת הגמרא, אז מה זה וב? אבל כתוב הוא. ביום השמיני יגיד ותגיד עד שבת. רבנן לא דורשים וב. וב זה לא דרשה, זה לא מיותר. ככה כמו, בהרבה מקומות שחכמים לא דורשים וב. או תבחו, או מחר. אז הגמרא מספרת סיפור. הייתה עיר אחת שהיו סוברים כמו רבי אליעזר. ומעולם לא דחו מילה בזמנה. ואם היה שבת והיה חסר להם האיזמל או איזה מכשיר, מתקנים אותו. אם כן, כמו מי סוברים, כמו רבי אליעזר, לא כמו חכמים שהלך חכים אותם. ומה היה השכר שלהם? מידה כנגד מידה, אומרת הגמרא, מעולם בעיר הזאת לא מת אדם קודם זמנו. הרי כשאדם נולד, גוזרים עליו כמה יחיד. אבל עם העוונות שעושים, בעמות הרבים, כל ראש השנה מורידים קצת. כשאומרים בראש השנה ספרי חיים ומתים, אין הכוונה שמתים לגמרי או חיים, אלא הכוונה מורידים קצת. זה בשמיים, אנחנו לא יודעים את החשבונות. אבל אדם שאל יהיה כל כך חצוב ובטוח בעצמו, לומר הנה עבור 40 ראשי שנים לא קרה כלום, איך אתה יודע? אולי גזרו 90 שנה. וכל פעם מורידו 6 חודשים. הוא החודר, מי יודע? בכל אופן,
אז השאלה שאני מתקשה בה היא, הרי הם פסקו שלא כהלכה. כחכמים אומרים, אם אתה מכין את האזמל למשל, אתה מחלל שבת. כי מכשירי מילה אינם דוחים. ולמרות שהם פוסקים כמו רבי אליעזר שלא הלכה כמותו, אז נותנים להם שכר, כמו שאתה אף פעם, אתם בעיר הזאת, אף פעם לא זכיתם מילה, והקפתם על הזמן, כל אחד יפטר מן העולם. בבקשה, קצת, רק כמה דקות. כמה דקות. גם אתם בעיר הזאת, אף אחד חס ושלום בר מנהל. זה קושה עצומה, איך להבין את זה? האמת היא, שאספר לכם סיפור מה קרה. בזמן האדמור מגור הראשון, קידושי הארץ, היה גאון גדול. הסבא, האבא של הסבא של האדמור של היום, היה חסיד גדול. והיה בעיר שהחסידים שמע כמו, נהגו כמו אצלנו במרוקו. היו עורכים את הברית מילה בבוקר מוקדם. זריזים, מקדימים למצוות, והשכם אברהם בבוקר. ואזי, פעם אחת, המועל הזה שירי שמיים, עד שהיה גומר להתפלל, עד שירך למקווה, עד שהיה מעריך, ומגיע ב-11, 12, הלכו להתלונן עליו אצל הרבי שלו. אמרתי, המנהג שלנו, שאנחנו מקדימים, ולמה הוא, כתלמידך, עובר על מנהגנו, הוא מאחר. אמר להם, בוא נגיד לכם, סיפר להם את הסיפור הזה של הגמרא, אמר להם, למה באמת יאריכו ימים? ואחד עומד זה. אמר, כי גם חכמים מודים לרבי לעזר, שמכשירי מילה דוחים שבת. אלא מה? אף אחד לא מכוון בהכנות לקראת המילה לשם מצווה גמורה. ולכן, אם הוא יעשה את המכשירי מילה בלי כוונה, ממנה זה לא דוחה שבת, כי זה לא לכבוד המילה. אבל החסיד הזה, אני מעיד עליו, שהולך למקווה והולך לקרוא זוהר, ועושה את כל ההכנות, הכל לכבוד המילה. אם כן, ההכנות הופכות להיות כמו המילה עצמה. מכשירי מצווה הופכים להיות כמו המצווה. ולכן, אם כן, כיוון שאלו עשו כמו רבי אליעזר, כי הקפידו ממש על כל ההכנות שיהיו לשם שמיים כמו המילה. אם כן, גם ההכנות מסביב היו. פעם אחת פגשתי איזה מוהל אחד, בוא תקשיבו, מעשה נורא, מרוסיה. הוא גר בשמואל הנביא בירושלים. מאיפה הוא בא? הוא סיפר לי את זה. הוא בא מאודסה. אודסה זה עיר שהיו בה 300,000 יהודים. והוא היה המוהל היחיד, אבל אז בזמן הרוסים, הרשעים האלה, הכופרים, מי שהיה מל, שולחים אותו לסיביר, או דנים אותו היום, הם לחמו ביהדות, בדת, באמונה. בקיצור, בשתיים לפנות בוקר, בא שומע דפיקות. אתם יודעים, כשחס ושלום באים ודופקים אצלך בדלת בשלוש לפנות בוקר, זה לא סימן, זה לא מראה על דבר יפה. ברוסיה, סכנת נפשות. באים בשלוש לפנות בוקר ודופקים על הדלת, סכנת נפשות. רק הוא פותח, הוא רואה שני מלאכי חבלה. ידע שזה שניים מהקג"ב. זה השירות החשאי של רוסיה. אומרים לו, תביא את התיק שלך. תביא את התיק? זאת אומרת, תביא את הראיות. מסכן על קופותיו דלת הנקשן, תיקו לו לראות, אמר שמע ישראל, שלום לאשתו, אמר רחם השם, לא יודע אם נפגש שם. סגרו לו, עצמו לו את העיניים עם איזה מטפחת גדולה, והתחילו לנסוע. צועה בערך איזה שעתיים, משהו, העיר הבוקר קצת.
עצרו בזה קרחת יער. ירד, הורידו לו את ה... אמרו לו, תלך בשביל הזה. איפה? תלך! תלך! אל תתפקח. הוא התחיל מסכן ללכת. איזה שושת רבעי שעה, פתאום הוא רואה דאצ'ה. דאצ'ה זה איזה... ככה, איזה בית כזה מעט שנמצא בתוך היער. הוא לא מבוהר. פתאום הוא רואה קצת אור שדולף מהמקום הזה. עוזר את כל כוחותיו, את כל אומץ ליבו, ונכנס. נכנס, הוא רואה מאיזה אחד החדרים בפרוזדור מבליע קצת אור. עוד פעם, היה כולו רועי. דחף את הדלת, והוא עמד המום. מה הוא רואה? אישה צעירה, יפה, מניקה תינוק. מניקה תינוק. הוא אומר לה, למען השם, תגידי, את מהעליונים או מהתחתונים? אם את בן אדם או שם? בתוך היער, בחמש שעות בוקר, בתוך בית כזה מבודד. מה קורה? אמרה לו, תרגע חביב. אני בן אדם כמוך, לא רק בן אדם, אני יהודיה. אז מה קורה? אמר, תשמע, הגנרל הזה שהלך להביא אותך עם שני הקג"ב, כולם יהודים. וזה הבן שלו. מכיוון שהוא היה בן של רב, במלחמת העולם השנייה לצערנו הרב, העולם התהפך. זה הלך לפה וזה הלך לפה. הוא רוצה שתמול את הבן שלו בעשר, הלך להביא כמה חיילים שלא להשתמים. ועכשיו שב, תתפלל על תדע. כך היה. זה לא סיפור, זה מה, הבן אדם חי וקיים. בקיצור, אחרי כמה דקות, למשל, מגיע האדון הנכבד, כבר לא שמו לו, לא עצמו לו עיניו, והוא היה אחרי התפילה, עשה את הברית, עשו קידוש במניין, יחזירו אותו. כשיחזירו אותו, הוא ישב על יד הגנרל הזה, והוא, הגנרל הזה, היה גיבור ברית המועצות. גיבור, גיבור. ומסתכל עליו כל הזמן, הוא חשב, מל ולא פרע, כאילו לא מל, חשב שמסתכל עליו, שידת לו כסף. הוציא 400 רובל ונתן, זה היה המון כסף. אמר לו, לא אדוני, אני חושב שאני מסתכל, איך אני רוצה כזה? לא, אז על מה אתה מסתכל? אמר לו, אני רואה את כל הכוכבים והמזלות שיש לך פה איזה 4 קילו. הגנרל גדול, יש לך כל כך ציונים, ויש לך מדליות, ואתה גיבור, אתה בן 45, 46. כל העתיד שלך לבריך, מה אתה משתגע לסכן את כל מה שעשית כל החיים שלך בשביל איזה טקס שנראה כמו טקס משונה בשביל כברברי, לוקחים תינוק ושמונה, חותכים לו, מקיזים דמו. אתה כל זה? אמר, אתה צודק, אבל תשמע, ההורים, האבא שלי היה יהודי ירא שמיים, היה שוחט של העיירה, והוא מל אותי, והאבא שלו מל אותו. אני חייב למול את הבן שלו. כשיגדל, יעשה מה שהוא רוצה, אבל איך ידע שהוא יהודי? אני צריך לתת לו את הצ'אנס, את האפשרות, שידע לפחות שהוא יהודי. אני ממלא את חובתי כלפי הבן שלו. זה היה מסירות נפש. וכתוב בגמרא, שמע בפרק רבי אליעזר במילה, כל מצווה שמסרו ישראל את נפשם עליה, נתקיימה בידם. המסירות נפש, יותר מזה, שעשו יהודים בשביל ברית מילה, ועמדה והתקיימה הזכות הזאת בידם. ובאמת, הגמרא מספרת שכאשר היו לוקחים את התינוקות לזרוק אותם ביאור, כך אמר פרעה, כל הבן הילוד, כתוב שהיהודים היו מלאים את התינוקות האלה, רק אחר כך זורקים אותם ליאור כמצוות פרעה. והמצרים היו לועגים להם, צוחקים עליהם, אבל בעוד רגע תזרוק אותו ביאור.
מה אתה מעל אותו? וזו ההלכה לא עליכם, לא עלינו ולא עליכם בר מינן. אם תינוק נפטר ולא זכה לברית מילה בתוך השבעה ימים, החברה קדישה לפני שקוברת אותו חייבת למול אותו ואחר כך קוברים. אז היו צוחקים, מה אתם עושים את זה? התשובה שלהם, תראו איזה תשובה, המל ימול, הנימול ימול. היוצא להר, הגיע הרי. שואלים אותם דברי טעם ועונים, אלא פירוש הוא ככה, אתה המל, אתה מול, יכול למול עכשיו? אתה יכול? נימול. הנימול, אתה האבא, אבא שלך מל אותך, ימול. היוצא להרג יהרג, מה זה עניין שלך? אתה מגן על הקשבר אותי? אולי זכות המילה תציל? משה רבנו מצאו אותו ואמרה מילדי העברים זה. כמה עוד יהודים ניצלו בזכות המילה, כשראו שתינוק נימול, אולי יצילו אותו, ובכך היה, חזר אומרים שהרבה ניצלו. אתה תעשה את חובתך, יהודי חייב למלא את חובתו, אפילו בתוך שנייה יהיה מה שיהיה. אבל אתה, התפקיד שלנו רבותיי, זה לשמוע על הקדוש ברוך הוא, לא להגן עליו. אז הוא אומר, מה יהיה ככה אני עשת? מי אמר? כשברוך הוא קטן, הוא יכול להגן על עצמו? חלש? תשמע, אתה יכול למלא חובתך עכשיו? למלא אותה. זה היסוד של האמונה. רבותיי, עם ישראל מסר נפשו על המצווה הקדושה הזאת. וכעת, ברוך השם, זכינו, ראיתם איזה הארה, איזה שמחה, איזה קדושה הייתה. בזמן הברית, בזמן הכיסא, זה ממש, אף על פי שאנחנו נוכחים בהרבה בריתות, בהרבה שמחות, לא התרגשנו כמו שהיה. בהדר, בפאר, בקדושה, זכה דוד ויצמן וזכתה אשתו להכניס את התינוק הזה לבריתו של אברהם אבינו, בעיתו, בזמנו, בבריאות גופה בעזרת השם, עסקו עוד כהנה וכהנה בעזרת השם דברה. אתה יודע מה? כמה שיהיה יותר זה ברכה, ילדים זה ברכה. ואל תשמע לרשעים האלה ולפושעים שמקטרגים כל הזמן, אתה ברוך השם שומע לי ולא שומע להם. ולכן אם ירצה השם, אתה עוד תזכה כמו יעקב אבינו ל-12 שבטיה, עדות לישראל. אמן ואמן. אמן ואמן, ברכת חזק וברוך וישר כוח, למען דעת רם.